שומע אחי? מול היה לי סרט של דייט. קודם בהוסטל לקתי קצת בבית. ואז פגשתי אותה. איזה הורסת. הייתי חייב לתחזק שוב. תכלס, נראה לי שדברים זרמו ממש סבבה. אהבתי שהיא קצת בישנית, אבל היא... קלטה שיש לה פה עסק עם גבר. אחר כך, אני כבר לא זוכר. נראה לך שהיא תתקשר? אלכוהול שותה לך את הכבוד. שתה באחריות.